לא אכפת לי, זה פחות חזק. גם אם היית אומר, בלא משנה, יש שניים. גם אני חושב שזה לא יקרה לי, וגם אני חושב שאם זה יקרה לי, זה לא אכפת לי. גם אז זה פחות חזק מהכן משנה. כי הכן משנה אומר, זה יקרה לי וזה רע. אז ההיפוך שלו, זה לא יקרה לי, ואם זה יקרה לי, זה טוב. הבנת? מה אמרתי עכשיו? עוד פעם, אנחנו נעשה איך אתה משכנע את עצמך שמשהו טוב, כשאתה לא באמת מאמין שהוא טוב. זה השאלה שאני עכשיו מדברת. זאת שאלה אחרת. זה השאלה, אבל זה לא שאלה אחרת. אבל הוא עוד לא הגיע לשאלה הזאת. הוא בכלל... רגע, חכו. אני רק בא להסביר שיש מחשבה שאומרת, זה כן משנה, כי זה סימן שאני אקבל התקף לב, ואם אני אקבל התקף לב זה רע. ההיפוך שלו הוא... זה לא סימן שאני אקבל התקף לב, זה סימן שאני בריא. ואם אני אקבל התקף לב, זה טוב. זה ההיפוך. אתה לא רק צריך להיות במצב... אני מסתכל על זה שיש גם איזה אלוהים שקוראים להתקף לב, אני בכלל חוקר אותו, אני או רוצה להימנע מזה, או אם זה יקרה, אני לא מסתכל על האלוהים הזה בעצמו. אתה צריך להסתכל לפחד בעיניים, ולנסות להגיע לחוויה שאומרת, גם אם אני אקבל התקף לב, אז קודם כל לא אכפת לי, בית כל, אני אפילו אשמח שזה יקרה. חבל שזה לא קורה עכשיו. אוקיי, אז אפשר להמשיך עם זה? כן, אנחנו ממשיכים. אתה מתבונן על הסבל של החיים, נניח, על הסבל של החיים. אתה יכול להתבונן, זה מסתכל על החיים עם סבל, ואז אתה מסתכל את זה כדבר טוב. רגע, חכה, עוד לא הגיע לשם. קשה כשזה עליך. קל להגיד. קל להגיד. איך אתה יודע? להגיד, ולהגיד זה לא הולך. להגיד, נכון, להגיד זה לא, נכון. עכשיו מה שאתה אומר לו, תזמן את התקף לב. למה אמרתי תזמן? לא. לא, אבל מה שהוא אומר, זה... אמרתי, אנחנו מסבירים לו, תהיה מספיק אמיתי. לקבל את התקף לב. לא רק לקבל, להבין שהחיים האלה הם לא רק טובים, ולכן, זה בהמשך של ההתאבדות קודם, ולכן יש גם דבר טוב, ולמות קודם. לא, גם התקף לב זה יכול להיות דבר טוב. פותח, ערוצים אחרים. טוב, מה שאנחנו רוצים, נכון? ואנחנו עכשיו צריכים לבדוק, אוקיי, בוא נמשיך איתך. בוא נחפש את היתרונות בהתקף. בוא נמשיך איתך. לא, אז מה שאנחנו עושים זה קודם כל בודקים מה החסרונות. ואז על כל חיסרון נביא את ההיפוך. אוקיי, דבר. עכשיו אני הגעתי לנקודה הזאת, אוקיי? שאני מבין דבר. רגע, אני לא חכם כמוך, אני לא יודעת כך. מה, אתה צריך לקרוא את זה? אני חושב כיפה, שאני לא יודעת כיפה את זה. לא, דרך אגב, במפגש פה, בהתחלה אני ניסיתי לשאול אותך שאלות, אתה לא הסכמת לתת לי תשובות, אתה אמרת ביניים, ואתה לא רוצה שאני אשאל לך שאלות. אני באתי למפגש כי רציתי לשאול אותך שאלות. בהתחלה אני ניסיתי לשאול אותך שאלות, ואתה לא הסכמת לתת תשובות. אתה רוצה עוד שאני אחשוב על התשובה, מה שאני רוצה להתקדם לך? טוב, לא משנה, בוא נתקדם. תספק אותי לגמרי. טוב, בוא נתקדם. בוא נתקדם, נו. אז עכשיו אני עומד מול ה... אתה רוצה שנתקדם למה שהוא שאל? בא לך? כן, כן. אוקיי, לאיפה אתה רוצה שאלה? עכשיו אני עומד מול המחושים האלה, ואני... מבין שאני פוחד מהתקף לב, ולא חקרתי למה התקף לב יכול להיות גם טוב. אתה חקרת רק אם זה יכול להביא להתקף לב ולא יכול להביא להתקף לב. כן, בשביל להתקף לב זה כאילו איזה משהו שהוא לא חקרתי. זה פרה קדושה מה שנקרא. כן, זה מה שזמתי אלוהים מקודם. נכון, נכון. זה פרה קדושה. נכון, זה עכשיו. אז עכשיו אני צריך לחקור את הדבר הזה, ולהבין למה זה לא נורא, או שזה יכול להיות גם טוב. זה יכול להיות גם טוב לקבל התקף לב. בוא נתפשר בין הנורא, אבל רצוי מאוד שזה יהיה גם טוב. לא, בוא נלך ללמה זה טוב לכל התחיל. אוקיי, אז זה בעצם מה שהוא שאל. אוקיי, זאת השאלה. אני מנסה להתרכז במה אני אומר. טוב, טוב, הבנתי, אתה לא תאמין, הבנתי. אוקיי, זאת השאלה? כן. נכון שזה מה שאתה שאלת? השאלה היא איך אתה יכול לשכנע את עצמך שלקבל התקף לב זה טוב. איך אתה יכול, נכון? זאת השאלה בעצם. אני אומר משהו אחר, יותר מזה. זאת אומרת שגם אם הוא עכשיו יצליח לשכנע את זה? לא, אם הוא שכנע הוא כבר שכנע. אל תגיד אם הוא שכנע, אבל אתה אומר אני לא יכול לשכנע, אם שכנע אם שוכנעת, שוכנעת. אם שוכנעת, אם לא שוכנעת, אז... אם תפס, תפס. טוב, אז השאלה היא זה איך אתה יכול לשכנע את זה? לא, המחקר שלי שאם אני שוכנע, זה לא יעסיק אותי יותר. אתה מבין על מה אנחנו... לא, אולי זה יעסיק אותך ברמות אחרות. אוקיי. תראה, אם נגיד אני רעב, אני לא רוצה למות, אני הולך לאכול. תבין? אבל אם לא יהיה, לא יהיה. אוקיי. אוקיי, עכשיו בוא נתקדם.
אתם מבינים מה אנחנו מדברים פה? אם אני אצליח לשכנע אותו שלקבל התקף לב זה גם טוב, למרות ששלא אני אצליח לשכנע אותו, זה נצליח לגרום לו לשכנע את עצמו, אוקיי? זאת אומרת בעצם שהוא אחר כך יכול לשכנע כל אחד בכל דבר. כי אם הוא יצליח ללמוד את הטכניקה איך לשכנע מישהו לחשוב שהתקף לב זה טוב, אז אתה כבר יכול כל אחד לשכנע בכל דבר. אתה יכול לשכנע את האסקימוי שהוא צריך לקנות את הסקימוי שלו. עכשיו, אני כרגע מספק בשכנע את עצמי, אבל לא, אני רק מנסה להסביר שיש פה מעלה. לא, לא, לשכנע את אף אחד. טוב, זה לא שאני אסביר. אתה עוד לא שבטן לגבי השכנוע, אני פחות אוהב את זה. אני אומר, יותר... מה אכפתך? לא כזה, אכפת. למה, שכנע. לשכנע זה לא מספיק משכנע אותך. לשכנע יש איזה קונוטציה. טוב, נו. אני אסביר לך מה הבעיה במה שאתה אומר. כי האמת מוציאה אותנו לניטרלי מיד, למוחלט, וזה לא ממשי. בעולם שלנו, כדי לחיות, אתה חייב להיות משוכנע במשהו, אתה לא יכול להיצמד לאמת המוחלטת. אם הוא יבדוק מה האמת, הוא ישר עצר המשחק. אני רוצה שבשכל הוא יצליח לראות את ההיפוך. לא שהוא ישר ברח של המוחלט. אני רוצה שהוא... כשאתה אומר את האמת, תגיד, אתה לא מבין שבסוף זה אותו דבר? מה האמת זה מה השתכנעתי שזה ככה, זה אמונה אחרת. טוב, בוא נתקדם. עכשיו השאלת המפתח היא, זה איך אתה יכול לגרום לעצמך, כמו שאתה מרגיש שהתקף לב זה רע, להרגיש שהתקף לב זה לא משנה, ולהרגיש שהתקף לב זה טוב. נכון, אז אני רק מוסיף לך כטיפ, בסוף התהליך, אם תרגיש שיש לך התקף לב, אז אתה תמשיך כנראה ללכת לרופא שיטפל בך. כאילו בסוף אם אתה תהיה רעב אתה תוכל. אבל אני אלך ממקום אחר. בדיוק. אני יכול, זאת אומרת שיכול עם בן אדם לקבל את כיף לב, הוא לא בלי פעמה לא. אבל אנחנו לא רואים. נכון, מה אכפת לו. אם בן אדם, לדוגמה, או לא, בוא נגיד... אם היית רואה שהוא מקבל את כיף לב, למה להחליץ אותך? כן, פחות. אבל פחות. ממש אתה מקבל את כיף לב. כן. אם היית רואה שהג'וק הולך לקבל את כיף לב, למה להחליץ אותך? אני לא יודע אם הייתי רואה את זה, אבל... אם הייתי רואה שהזבור הולך לקבל את כיף לב, זה היה ממש גורם לי לחרדות עניין. יפה. אז יבוא יום שמבחינתך הם אומרים לך, תקשיב, אתה הולך לקבל את כיף לב, אתה אומר, תקשיבו, זה מעניין אותי כאילו שהג'וק שם הולך לקבל את כיף לב. מבחינתי שקבל את כיף לב עכשיו, אם אתם רוצים, אני אתן לו בקט לראש כמה. אני אמר, כמה להגיד, עכשיו בוא נעזמיך את הטכניקה איך עושים את זה. אם אתה תקבל, נגיד, אתה תנסה לא רק, אבל יש גם את ההיפוך. אתה בסוף תגיע למצב שאתה תתעסק... אתה עושה את המתמטיקה שגם שאלה לפה שמקשיבים, שלא ייקחו לא אחריות וחס וחלילה, זה עובד אותם למקום אחר. לא, אני מדמיין אותך את כל הפרספקטיבה. עושה לך עוד דבר, אתה גם בסוף תגיע למצב שאתה תתחיל לרחם על ג'וקים. כי תכל'ס שאתה הולך לאכול ארוחת בוקר, אתה בעצם מאכיל ג'וק. מה אתה מתעסק בלהאכיל ג'וקים? תבין, כאילו, אל תחשוב שרק בסוף אתה תתייחס לעצמך כג'וק, במובן שלא אכפת לי שהוא ימות. בסוף, גם כשאתה תלך לאכול, אתה בעצם תחווה, אני בסך הכל מאכיל איזה ג'וק. איזה נמלה, אני הולך לנמלה ונותן לה אוכל. זה בערך אותו דבר. אוקיי, עכשיו השאלה היא זה איך הוא גורם לעצמו לחשוב, לחוות, שלקבל את כיף לב זה לא משנה או שזה טוב. אז מה אנחנו עושים? לא שמרת שהוא לא יבין. אז מה אנחנו עושים? מה? לא, אז מה אנחנו עושים? מה עושים? כי אם הג'וק צריך להאכיל אותו יום יום, אז זה בעיה. לא, הוא מאכיל את עצמו יום. עכשיו אני... אז מה השאלה? השאלה איך מתקדמים קדימה? מה שאתה צריך לעשות... אתה לא מפריע אותי איך מתקדמים קדימה. אז אני אומר לך... אתה מבין אותה קדימה קדימה. אז אני אומר לך... לא, למה אתה חושב ששאלתי אותך? אני באמת... אתה שאל אותך? אתה שאל אותך? לא, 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 אמרתי לכם כזה כזה, לא, הוא ישר לוקח איזה אישי, עכשיו בוא נתסתכל. בוא נתסתכל, בוא נתקנה, תקשיב, מאוד פשוט, מאוד פשוט, תקשיב. אתה צריך להתחיל להגיד מה ידוע לך. אם אתה תגיד מה ידוע לך, דרך זה אתה תגלה את מה שלא ידוע לך. עוד פעם, אם אתה תגיד את מה שאתה יודע, תעשה וידוי דברים. רבי נחמן אחד מהדברים אומר שזה מול עצמו, כן, רבי נחמן אומר אחד מהדברים שאתה צריך לעשות כדי להגיע להערה זה להתוודות לפני תלמיד חכם, ללכת לתלמיד חכם לספר לו מה אתה יודע על עצמך ודרך זה אתה תגלה את מה שאתה לא יודע על עצמך. עכשיו מה זה אומר? בוא נראה, מה אתה יודע על עצמך? אני אשאל אותך את השאלות ונוציא את המידע החוצה ואז נגלה את המידע הזה. מה אתה יודע? שמה אתה מרגיש כרגע? שלקבל את כיף לב זה טוב או רע? מה ידוע לך? עכשיו אני אשאל את השאלה הבאה,
מה ידוע לך? למה אתה חושב שלקבל התקף לב זה רע? מה ידוע לך על התקף לב שאתה חושב שהוא רע? אני אחדד את השאלה. מה ידוע לך על הסיבות שבגללן אתה חושב שלקבל התקף לב זה רע? תסתכלו, אני לא הולך איתו ישר למקום של בוא ננסה לחשוב למה לקבל התקף לב זה טוב. אני הולך איתו למקום של בוא ננסה להבין למה אתה חושב שלקבל התקף לב זה רע. אם הוא יצליח ללכת למה אני חושב שלקבל התקף לב זה רע, עד לראשון הוא יראה את הכלום וממנו הוא יוכל להגיד, אז עכשיו אני גם מבין שזה טוב. כאילו, הדרך להגיע לצד השני של כדור הארץ, זה לדעת שאתה חופר פה עמוק. זאת אומרת, אם אתה רוצה להגיע לחוויה שאומרת לקבל התקף לב זה טוב, או לחוויה שאומרת לקבל התקף לב זה לא משנה, לשם כך אתה צריך להיכנס לתוך החוויה שאומרת לקבל התקף לב זה רע. אתה מבין מה אני אומר? יש לך כאילו שלושה, יש לך נגיד לדוגמה, תדמיין שיש שלוש כוסות, ואתה קלו, תסתכל, יש פה שלוש כוסות. אתה רואה שלוש כוסות? אתה קלו בתוך הכוס שאומרת, מה זה שלוש כוסות? שלוש פרספקטיבות, התקף לב זה טוב, זה אומר התקף לב זה רע, זה אומר התקף לב זה, בוא נלך לנסה הפוך, זה אומר התקף לב זה טוב, זו אומר התקף לב זה לא משנה, וזו אומר התקף לב זה רע. עכשיו אתה נמצא פה, אתה נמצא פה, בתוך הכלי שאומר התקף לב זה רע, אבל אתה נמצא באמצע שלו. זאת אומרת, אתה לא כל כולך חושב שלקבל התקף לב זה רע, כי אם אתה חושב כל כולך שלקבל התקף לב זה רע, היית כל עושה ספורט, והיית שומר על הבריאות, וזה וזה וזה. אתה חושב שהתקף לב זה רע, אבל לא ב-100% רע. זה לא שאתה אומר, אם יש התקף לב, אני לא מוכן לחיות יותר. אני קופץ עכשיו מהגג, רק כדי לא לקבל התקף לב. כי אם אתה חושב שהתקף לב זה כל כך רע, וזה עושה לך כל כך רע אופציה שיהיה התקף לב, אז תתאבד כדי שלא תקבל התקף לב. מה שאני מנסה לומר, אתה נמצא פה. עכשיו, אתה אומר איך אני יכול מפה, מתוך המחשבה שאומרת התקף לב זה רע, להגיע למחשבה שאומרת התקף לב זה טוב, או למחשבה שאומרת התקף לב זה טוב, של מה אני אומר? אתה צריך לצלול פנימה עמוק לתוך הקרישים, כמו שיש לך מערבולת בים, אתה מנסה לצאת, לא יכול לצאת. אתה צריך לתת למערבולת לשאוב אותך, צ'ק, ואז אתה יוצא לחוצה. אתה יודע מה אני מתכוון? מכיר את הנושא? ואז יצא מתוק, כאילו... אתה לא מכיר את הנושא. אתה לא מכיר את הנושא. במערבולת, אתה צודק. בים, במערבולת. אם נגיד אתה מגיע לזרם מים בים, נגיד זרם מים, פתאום אתה נקרא בים במערבולת. עכשיו, מה אינסטינקטיבית אתה עושה? מה המים עושים? מושכים אותך למטה. מה אתה אינסטינקטיבית עושה? מנסה לצוף למעלה לקבל אוויר. אבל מי יותר חזק? המים. עכשיו, אז מה אתה עושה? אתה נלחם בהם, והם נלחמים בך, אבל בסוף אתה מת מאפיסת כוחות. עכשיו, מה הטכניקה אומרת? אתה צריך לעשות הפוך מהאינסטינקט. כשהמים מושכים אותך למטה, אתה צריך לנשום אוויר ולהפסיק להילחם בהם. כאילו, תנשום אוויר, אל תתנגד לשתי דקות, אל תתנגד, ואז זה ישאב אותך ויוציא אותך מהצד השני של המערבולת, כי המערבולת היא לא אינסופית, המערבולת בסוף תפלוט אותך החוצה מהצד השני שלה. עכשיו, מה זה אומר? כדי לצאת מפה, מהמחשבה שאומרת שהתקף לב זה רע, אתה צריך לצלול פנימה עמוק, להסתכל לתוך הפחד. למה אני חושב שהתקף לב זה רע? אבל את זה אני הבנתי. רגע, ואז אתה תגיע לפה, וכשאתה תגיע לפה, עכשיו תוכל להגיד מה בא לי. בא לי, מה בא לי עם לארוחת בוקר? להגיד שהתקף לב זה טוב, להגיד שהוא לא משנה, להגיד שהוא רע, מה בא לי? תבין, זאת אומרת, הטכניקה להגיע ל... התקף לב זה טוב, היא על ידי שאתה חוקר למה התקף לב זה רע. לא דורך הפחד, לא תמיץ. אתה מבין מה אני אומר? אתה מבין את האסטרטגיה? אי אפשר, לכן אם תשים לב שאתה אמרת לי שאתה מפחד משהו, לא אמרתי לך בוא תחשוב למה זה טוב, אמרתי לך בוא תנסה להבין למה אתה לא רוצה שזה יקרה. כאילו, תנסה להבין מה מקור הכוח של הדבר, ודרכו תמוטט אותו. אני רוצה שאלה איפה, כי אז אתה חוטי משקל. לא כזה פחות משקל, אתה צריך להגיע לשורש, לך לשורש ושם אתה חופשי. אבל יש פה הזדמנות, אז בוא נעשה את זה. אנחנו עושים את זה עכשיו. נכון, אז אנחנו שואלים. מה ידוע לך, למה אתה חושב שהתקף לב זה רע? אתה רוצה לקבל התקף לב? לא. אוקיי, למה לא? אלף זה כואב. כואב? כואב. באמת? כן, כואב. כמה שנייה? בסדר, שנייה, לכמה זמן זה כואב? שתי שניות. אני לא קיבלתי את כיף לך. אתה חוקר את עצמך או שאתה חוקר אותך? אותך. אה, אתה יודע. כן, תאמין. זה יכול לקחת, הכי ארוך לקחת חצי שעה. ההתקף עצמו? הכאב.
הכאב אחרי שחזרת, או בהתקף, כאילו אתה מתחיל את הכאב עד שאתה... אתה מרגיש כאב שאתה לא, אתה מרגיש חסר עונים ואתה לא יכול, זה במכה זה בגוף, זה לא איזה כאב בעיה שאתה... אתה לא יודע לאן זה לא עזר. אוקיי, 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 אוקיי. אתה אומר, אתה מבחינתך אומר שהתקף לב זה שווה לחצי שעה של כאבים. זה שווה לכאבים, כן. אוקיי, עד ש... או שזה מפסיק, או שאתה מת. נכון. בסדר, אז אתה אומר, התקף לב... לב שווה חצי שעה של כאבים, אבל זה בהנחה שהתקף לב לא מצליח להרוג אותך. נכון. כי הוא מצליח להרוג אותך, שנייה. התקף לב וגמרנו. נכון. בסדר. אוקיי. אז זה אחת מהסיבות שבגללם אתה לא רוצה לקבל התקף לב. אתה מתכוון לומר שבגללם אתה לא רוצה להיות בכמעט התקף לב. זה אתה לא רוצה שיהיה לך סימפטומים של התקף לב. כי זה לא נקרא לקבל התקף לב, זה נקרא לקבל משהו שיכול לו... אתה מבין מה אני אומר? אתה מבין על הסימפטום עצמו, לא על הכאב. לא, אתה אומר שאתה לא רוצה את החצי שעה של הכאבים, אתה לא פחד על הכאבים. אתה פרק את התקף לב לכאבים, פלוס מוות. אתה פרק את הכל... אני מבודק, אנחנו בודקים, אנחנו שבים, בודקים, אנחנו בודקים. אני לא עושה את הכאב הזה, לא בגלל הכאב, הכאב הוא לא... לא אכפת לך מהכאב, חצי שעה הכאב, לא מפריע לך. לא, פחות משמעותי. אוקיי, אז לא אכפת לך. נו, אז מה הבעיה? אתה לא מת. מה הבעיה? קודם כל זה אני חי, אני כואב לי אז אני חי. נו, נכון, נו. אבל זה כואב. מה? זה כואב. אז זה כן בגלל הכאבים. גם בגלל הכאבים. אז הכאבים גם מפריעים לך. נכון. אמרת לפני שנייה שזה לא מפריע לך הכאבים. לא, אם הייתי יודע שזה רק כאב, חטפתי עכשיו כאב. אז אם אתה יודע, אתה עכשיו אומר, אני לא רוצה לקבל התקף לב, נכון? נכון. למה אתה לא רוצה לקבל התקף לב שלא הורג אותך? או שהוא יהרוג אותך או שהוא לא יהרוג אותך. נכון, זה חשבית. אם הוא יהרוג אותך, אתה רוצה, אתה מוכן לקבל אותו? אם הוא יהרוג אותי? כן. לא. אוקיי, אז אוקיי, עכשיו, אם יהרגו אותך בלי התקף לב, אתה מוכן לקבל את זה? לא. אוקיי, זאת אומרת, יש לך בעיה עקרונית עם למות. נכון. רגע, חכה. לא, כי אנחנו מבינים, אתה לא רוצה למות, לא עם התקף לב ולא בלי התקף לב. נכון, רוצה לחיות לנצח. לא רוצה למות, ומבחינתך לקבל את, מבחינתך אתה לא רוצה לקבל התקף לב, כי אתה יודע שזה מגדיל את הסיכוי לכך שאתה מות. נכון. אוקיי. הלאה, מה עוד סיבה שאתה לא רוצה לקבל התקף לב? נגיד שאומרים לך אתה מקבל התקף לב ואתה לא מת, זה מקובל עליך? גם לא. למה לא? יש דברים אחרים, אחרי התקף לב זה, אחרי זה סוג של חוסר אונים. אוקיי. בית כיף לב או אחרי ההתקף לב? אחרי ההתקף לב. לאיזה חוסר עונים יש לך אחרי ההתקף לב? אפילו להשתיל לא יכול להתקף. אה, הבנתי, אוקיי. אתה צריך שיעזבו לך. אוקיי. קיים חשש ש...